ועכשיו אני רוצה לעבור איתך לשני ישראלים. מפתחים סטארט-אפ משלהם, אתר אינטרנט של מין כך ותן, רק שבמקום מוצרים הם מציעים שירותים. נגיד אתה מעצב כרטיסי ביקור, אתה רוצה להציע את השירותים שלך, אתה יכול באתר הזה. הם רצו להשיק את האתר שלהם, והם הזמינו גולשים לצלם את הלוגו שלהם במקום הכי גבוה שאפשר. ומה שאנחנו התחלנו לראות פה זה את אחד המקומות הראשונים, בחור מאילינוי שקשר את הלוגו של האתר לבלון מזג אוויר, והעלה אותו והגיע לחלל ממש כמעט. הפרס הראשון שהם הציעו היה 15,000 דולר, והם חילקו אותו לשלושה אנשים, וזה כבר סרטון של מישהו אחר. ילד מקנדה שעשה את הסרטון והצליח להגיע ממש עם תמונות לחלל. הם כל כך התלהבו מהסיפור הזה שהם לא הסתפקו בכך, והם החליטו שהם הולכים לתת את הפרסים בעצמם. נסעו לארצות הברית, קנדה, פינלנד, הנה תראי. זהו, מי שרוצה לראות את כל הסרטונים, את הסרטונים המלאים ועוד סרטונים ששולחו להם, doup2.com, זה האתר. שיווק לא מן העולם הזה. ולסיום, אני רוצה להראות לך משהו שאני מקווה שלא יקרה לך, אבל אם יקרה, מעניין איך תגיבי. זה קרה בטלוויזיה של לבנון בעת דיון על הנשיא הסורי חאפז אל-אסד. שני פוליטיקאים לבנונים, הרוחות התלהטו, הם לא הצליחו לשמור על קור רוח, וזה מה שקרה. אתה רואה כזב ומעלמק כזב. שרף, לאק. עייב עליך, אתה תבני. לאק, אתה אבני. דוקטור פייס, דוקטור מסטפה. אני וחד, סבי المخابرات ما بيقل لي هالحكي هذا. أنا صبي معلم. دكتور فيز. أنا صبيتي أجرف منك. دكتور فيز. من معلم. دكتور فيز. من معلم معلم. دكتور مصطفى. دكتور مصطفى. بتجيب. مش لا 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 شباب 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 فسخت عرضك شباب היה קצת כבד לכיסא. לא, אצלי זה שוקר חשמלי, מתחת לכיסא הכל מסתדר. תודה רבה לך, אלעד זוהר, תיזהר, לא להתפרע פה.